אני אישית מכיר את הקלטות של מנדלבליט. הוא לא יכול לשמש בתפקידו, בוודאי שלא להגיש כתב אישום כנגדך. טעית כשמינית אותו? מי ידע על כל הדברים האלה? אמר משה ניסים, שהיה ראש ועדת האיתור, אומר, אם הייתי יודע על הקלטות האלה, ספק אם הייתי ממליץ עליו. מי ידע על זה? על כל ההיקף הזה? אגב, גם היום אנחנו לא יודעים, אולי אתה יודע. אבל השאלה היא, מה יש להסתיר? הנה אני אומר, שידור חי. ביקשתי את זה אגב גם בשימוע, הם סירבו. היועץ המשפטי סרב, אמרתי לו, הכל, אין לי מה להסתיר. וגם היום אני אומר, תחשפו את הכל, שידור חי מלא, רצוף, לא קטוע. תביאו גם את הקלטות האלה. למה הוא אישר את כל הדברים האלה? למה הוא אישר את השחיטה באיומים של עדים נגדי? שזה לא יעשה בשום שלטון חוק ומדינה דמוקרטית. למה הם לא מוכנים להעביר אליי מסמכים, מסמך שלהם, של משרד המשפטים, שהם שלחו למבקר המדינה, בנושא המרכזי שאני לכאורה מואשם בו, שמנקה הכל ואומר שלהם, של משרד המשפטים, שאומר למבקר, לא נפל שום רבב במעשיו ופעולותיו של ראש הממשלה. הרי אתה יודע למה אני לא מצליח לקבל את הנייר הזה, ואני רוצה שהציבור יראה אותו. כי הנייר הזה מקריס את כל התיקים, מפרק את התיקים האלה. למה קורים כל הדברים האלה? למה מנדלבליט אישר להביא איזו האשמה מופרכת, שאין בתולדות הדמוקרטיות, 244 שנות קיום הדמוקרטיות, מאז הצהרת העצמאות של ארצות הברית, אף אחד לא הואשם על קבלת סיקור אוהד, שאני לא קיבלתי אותו כמובן, אני העיתון, הראש הממשלה הכי מושמץ בתולדות המדינה. למה הוא נתן את ידו לכל הדברים האלה? ובכן, יש כאן שאלה. האם זה קשור במשהו שמוחזק שם בכספות של משרד המשפטים, אותה קלטת שאתה מדבר, קלטות אחרות. למה הם לא מפרסמים את זה? מה יש להם להסתיר? האם מישהו כאן מחזיק את הדבר הזה? וכתוצאה מזה גם כמובן מחזיק אותו? זו שאלה שאפשר להשיב עליה רק אם הדבר הזה יצא לאור. אני אומר, אור השמש מחטא. הוא המחטא הכל טוב, הטוב ביותר שיש. צריך לפתוח את זה. התשובה היא לפתוח את זה.